ידי זהב. אהרון טורוק, תושב מונוסון לשעבר, היה מוכר כרואה חשבון. עכשיו בפנסיה הוא גילה את האומנות. כתבתו של עמי רוזן. אהרון, אני רוצה להודות לך שהסכמת ואפשרת לנו להיכנס אליך הביתה. מהמעט שראיתי, אז יש לך יצירות מופלאות. אני אשמח אם אתה תראה לנו את היצירות שלך. קודם כל, העונג כולו שלי, ובשמחה רבה אראה לכם את היצירות. היצירות שלי הן למעשה עבודות בעץ, כשמתחלקות לשלוש קטגוריות. אחת זה גילוף, השנייה זה פיסול בעץ, פיסול בעץ לא חי, כי אם בפלטות של עץ, חריטה וחריטה עם גילוף ביחד, ובין השאר גם פיסול וחריטה בעץ טבעי לחלוטין. על מנת לא לפספס את הקווים, כדי לא לחרוג מתוך הסימון, זה למשל האוזן, סימון של האוזן של הסוס, אני מסמן אותו עם מסורית כזאת חשמלית. העבודה עם הקרסם גורמת לאבק מאוד גדול, רב ולנסורת, ולכן חייבים להשתמש באביזרי מגן. אני משתמש בפילטר לנשימה, למעשה הנשימה נכנסת לפה, ואני סותם את האף על ידי השסתות בצורה כזאת, והנשימה מקבלת את האוויר מאחורנית כשהוא מכוסה עם פילטר, ולכן האבק לא נכנס לריאות. את העיניים אני מגן עם משקפי הגנה. לפעמים אני גם מזייף, לפעמים זה לא הולך. אז שיוצר מתוך הראש. אומן שמצייר מתוך הראש הוא אומן. זה שמעתיק אותו באמנות מסוימת הוא אמן. אני אמן, לא אומן. ואתה לא עובר לחומרים אחרים? לא, רק בעץ. תראי, אני עובד, יש לי רתכת, שצריך, אני עושה עבודות ברזל, אני עושה עבודות עץ, אני עושה עבודות גינון, אני עושה בכל, באינסטלציה, אבל... זה התחביב, זה התחביב. מה משך לך לעץ? מכיוון שאני חשבתי שזה חומר שאני אוכל לעבוד בו. לא חומר שאני אסר בו שתי ידיים.
זה חומר שאני אוכל. זה מה שהוביל אותך בעצם? זה כן, בואי נאמר, זה לפחות במחשבה, אני, או שלא במחשבה, מתוך אינטואיציה, שזה אכן החומר שאני אוכל לעבוד. אם אני אראה לך בחוץ, תראה איזה לולים אני בניתי מברזל, אז תגידי, יכולת גם לעסוק בברזל. אז שוב, בברזל זה כבד, זה לוגיסטיקה אחרת, זה לא... כן, זה לא כמו לעבוד בעץ. אני רוצה להודות לך, הרבה תודה, ואני מקווה שיום אחד גם תציג בתערוכה. אני מקווה. אולי אנחנו נצליח לארגן איזושהי תערוכה, ו... תודה רבה. בהצלחה. תודה, תודה, תודה שבאתם.